אוקיי, ושלום לכולם, הפעם זה עוד פעם אני ויקטור, בלי אלמוג, הוא לא מחובר עכשיו. אוקיי, והיום אני אראה לכם מוד פליי. אוקיי, אל תדאגו, זה לא וירוס, זה דבר מאוד בטיחותי. אוקיי, סתם קוראים לזה מוד זומבים, אני אחר כך אשנה את זה למוד פליי. אוקיי, קודם כל תיכנסו לזה דרך אפל מנהל. אוקיי, הנה אפל מנהל. חכו, אוקיי, זה סתם שגיאה מעצבנת, כי בגלל שזה מותקן אצלי אז. אוקיי, עכשיו פה אתם בוחרים אם אתם רוצים שיפעיל לכם את הפליי. אני אעשה Z. אוקיי, עכשיו פליי אפ, ספייס, הנה. איך אתם רוצים לרדת? אוקיי, יורדים עם שיפט. אוקיי, ועכשיו איך תעשו מהירות יותר גבוהה? אני אעשה את זה X. אוקיי, ועכשיו זה המהירויות, אני אעשה את זה על הכי מהיר כי אני אוהב את זה ככה. אוקיי, ופה אתם כותבים מה אתם רוצים כשאתם תפעילו את הפליי, אז יהיה כתוב. ואני רציני. אוקיי, כשאתם רואים אתם לוחצים פה. טוב, בעצם זה טעים מהיר. אוקיי, חכו, אני אעשה את זה. אוי, אז חכו שנייה, אני חוזר כשאני אסיים את זה עוד פעם, פשוט יש לי בעיה. אוקיי, חזרתי, עשיתי את זה עוד פעם. עכשיו זה הנה מה קורה אם אתם לא עושים אפל כמנהל, זה פשוט לא טוען לכם. אז שנייה, אוקיי, עשיתי את זה, ועכשיו זה עובד, טוען ויש. עכשיו בואו ניכנס למיינקראפט, אני אחזור עליכם כשאני כבר אכנס. אוקיי, אני במיינקראפט, וכן, אני פרוץ. אוקיי, שחקן יחיד, אני אכנס למפה רנדומלית לגמרי, כפי שאתם רואים, מפה. אוקיי, עכשיו בואו נלחץ על Z, כפי שאתם רואים בצד פה. שכחתי שאתם לא רואים את העכבר, אז בצד אתם קיצר תראו את מה שכתבתי. אוקיי, ועכשיו כפי שאתם רואים אני עף במהירות. עכשיו בואו נלחץ על X וחכו, זה כפי שאני זוכר זה אמור לעשות לכם יותר מהיר, אבל לא משנה. כפי שאתם רואים עשיתי על המהירות הכי גבוהה, ווואו, זה ענק. כן, זה סתם מפה, אל תשימו לב לזה. אוקיי, כפי שאתם רואים המוד עובד, הכל סבבה. טוב, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.